ולמרות זאת, הנה אני. רדופה יום אחרי יום רק במחשבה אחת. אני חייבת לכתוב, אני חייבת לכתוב, אני חייבת לכתוב, זה חדר העבודה שלי. החדר בו אני כותבת את הסיפורים. לאנשים יש נטייה להתרחק מסופרים. חושבים שאנחנו שקועים רק במחשבות. זה לא נכון. ועם זאת, אני שואלת את עצמי, איזה כוח דוחף אותי לכתוב ללא הפסק? יום אחרי יום, דף אחרי דף, סיפור אחרי סיפור. והתשובה? פשוטה למדי. אין לי ברירה. לפעמים אני חושבת שאני משוגעת, לא לדאוג, אני לגמרי לא מזיקה. אם כי לפעמים אני נתקפת בבייה לא רצונית. אני מעורבת בשיחה ואני לא שומעת דבר. אני מביטה בתנועות נעימות של שפתיים, ומוצאת עצמי עונה באופן סתמי. כן, כן, כמובן. אך באותו הזמן אני חושבת, היא יכולה להיות דמות נהדרת לסיפור. וואי, זה מוזר, אבל לפני שנכנסתם, חשבתי לעצמי שאולי יום אחד אני אחדל מזה, אבל מה אעשה במקום? טוב, מעולם לא הודיתי בזה באופן גלוי, אבל הייתי רוצה לספר לכם, לאלה שנמצאים פה בעולם התיאטרון, שמה שהכי מתחשק לי לעשות בחיי, מאז שאני ילדה קטנה, תמיד... רגע, שנייה, אני רק רושמת משהו. כן, רעיון שעלה לי בזה הרגע, נושא לסיפור קצר. מה שהצית הדמיון שלי היה עולם התיאטרון שהזכרתי קודם. אבל מה דיברנו פה זה כבר לא חשוב. אני שקועה בסיפור. אז תשמעו, אם זה מוצא חן בעיניכם, זה מתחיל בתיאטרון. הבאה בתור, בבקשה. שם. שם שלך, בבקשה. נינה. רק נינה? כן, גברתי. לא, גברתי. נינה מיכאלה מזרשנה. גיל? תגידי שלי. כן, בבקשה. הכוונה בת כמה את? בת כמה את צריכה? תוכלי לענות על השאלה בפשטות, בבקשה? כן, רציתי לדעת, כי אני יכולה להיות בכל גיל שתרצי. 16, 30. בבית הספר שיחקתי אישה בת 78 עם הפרקינסון. כולם אמרו שזה מאוד אמין. אישה בת 79 אמרה לי את זה בעצמה. כן, רק שאני לא צריכה אישה בת 79 עם פרקינסון. אני מחפשת שחקנית בת 22, ובכן בת כמה את? בת 22 גברתי. באמת, אני הייתי מנחשת 27, 28? אני מצוננת. זה גורם לי לראות יותר מבוגרת. בשנה שעברה הייתי חולה בשפעת, והרופא חשב שאני בת 39. אבל אני מבטיחה לך, גברתי, אני יכולה לראות בת 22 אם ארצה בכך. יש לך חום? כן, 40 מעלות. אלוהים אדירים, מה את מסתובבת כאן עם חום של 40 מעלות באמצע החורף? חמודה, לכי הביתה, כנסי למיטה, שתי כוס תה, את תוכלי להיבחן בפעם אחרת. לא, גברתי. אני חיכיתי 6 חודשים. הייתי ברשימת המתנה 3 חודשים. ואם יחזירו אותי בסוף הרשימה, אז אני אהיה בת 23. וזה מאוחר מדי בשביל להיות בת 22. גברתי, אני מרגישה יותר טוב. החום ירד ל-39 מעלות. אני רואה שאת משתוקקת להיות שחקנית. כן, גברתי. בכל ליבי, בכל נשמה שאני נושמת, בכל אדם שזורם בוורידים. כן, הסקירה הרפואית שלך הספיקה לנו בהחלט. אבל איזה ניסיון מעשי יש לך? במה? ובכן, במה שאנחנו עוסקות בו, משחק למשל? את מתכוונת על במה? כן, זה יכול להיות מקום טוב להתחיל. אני למדתי משחק במשך 3 שנים אצל מדאם זוגלינסקי. יפה. והיא מלמדת כאן, במוסקבה? לא, באודסה. אם כך אפשר לומר שאת חובבנית. כן, במוסקבה. באודסה אני מקצועית. כן, זה יפה מאוד, אבל תביני, אני מחפשת שחקנית בת 22, שהיא מקצוענית כאן במוסקבה, ולא באודסה,
שהיא עיר יפה מאוד, אבל היא לא משתווה למוסקבה בהיבט התיאטרלי. חמודה, לכי הביתה. אני מציעה לך לרכוש עוד קצת ניסיון, לקחת כמה אקמולים. תודה רבה. הבאה בתור. גברתי, נסעתי 3 ימים. אולי תוכלי לשמוע אותי מציגה קטע? חמודה, את מעמידה אותי במצב מאוד לא נעים. אם לא תשיגי אותי, רק אזכה להציג בפנייך. זה יהיה זיכרון שאוקיר כל חיי. גברתי, אני חושבת שאת אחת מהגדולות ביותר. באמת? טוב, אני חושבת שאולי יש לנו כמה דקות. אני קראתי את כל מה שכתבת, את המאמרים שלך, את הספרים שלך, במיוחד הזה, נו. כל פעם שאני נזכרת בזה, אני לא יכולה לשלוט בעצמי. מה זה היה? מה זה היה? בתור של פקיד העירייה, צחקתי כמה ימים. תור של פקיד? מוזר, אני לא זוכרת את זה. צ'רבקוף, מתעטש מתיז. את חשבת שזה היה עצוב? מוזר, אני התכוונתי שזה יהיה יותר עצוב. אותך זה הצחיק? זה היה עצוב. אני בכיתי כמה ימים. זה היה מצחיק באופן טרגי. טוב, ומכל מה שקראת, מה הכי אהבת? מה אני הכי אהבתי? כן, מה זה היה? מלחמה ושלום של טולסטוי. שאלת אותי מה שאני הכי אהבתי. כן, את בחורה כנה, מה? זה מרענן, מעצבן, אבל מרענן. טוב, מה הכנת לנו? אני הכנתי קטע של 3 אחיות. יפה, איזו אחות? את כולן, אם יש לך זמן. את כולן, בטח, למה לא? את כל המחזה כבר. כן, גברתי, אני מכירה. ברכה ראשונה. סלון של פרז'אנוב, שמש חזקה חודרת בבד לדלתות צרפתיות. לא, באמת אין צורך. קטע אחד יספיק בהחלט. אני הכנתי קטע אחרון. בבקשה, מתי שאת מוכנה? אני מוכנה 6 חודשים ועוד 3 חודשים שחיכיתי ל6 חודשים. בבקשה, תתחילי. גברתי, תוכלי להגיד ברבון ביתי על שפת הים יושב אני? בהחלט לא, למה שאומר דבר מוזר כל כך? אני לא יודעת, את כתבת את זה. צ'פטקין אמר את זה בסוף המחזה. אני הלכתי ברגל מאודסה, חיכיתי 6 חודשים. בסדר. בבקשה, את מוכנה? כן. טרה בומבידי על שפת הים יושבת אני. ומה שאומרת? תקשיב למוזיקה הזאת. הם עוזבים אותנו. אחת נעזב לתמיד. נעזבנו. כדי שנוכל לבנות את חיינו מחדש. אנחנו חייבים לחיות. ורד אומרת. יבוא יום, וכולם הבינו משמעות של כל זה, וסיבה לכל הסבל הזה. מחר אלך לבדי, אלמד בבית הספר, ויקדיש את כל חיי לאלה הזקוקים בי. היום סתם, מחר יהיה חורף, והשלג יכסה הכל, ואני אמשיך לעבוד. כן, בבקשה. ואולגה אומרת, המוזיקה הזאת מנגנת במין עליזות, במין כוח שעושה חשק להיות. או, אחיותיי יקרות, נדמה לי שעוד מעט נדע מדוע אנחנו סובלים, מדוע אנחנו חיים. אילו רק ידענו. גברתי, זה הכל. תודה רבה. זה בדיוק מה שרציתי. תהי ברוכה. אילו רק ידענו. שמישהו ילך להביא